חדרה, ערב טוב קהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה היום הוא שיעור שהוא מיוחד במינו, זה הזכרה לעילוי נשמת בת גילי סמו בן תקונש. רוח השם תניחנה בגן עדן, היא וכל בנות ישראל שכבות אימה, עם כלל החכמים והצליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. השיעור היום, לפני שאני ככה אתחיל אותו, אני רוצה להודות בראש ובראשונה לרב אמיר, שהוא מזמין אותנו לכאן. תדעו לכם שבאמת הוא לא כאן, אבל כבודו כאן, וחשוב מאוד מאוד לציין שחסרים לנו הרבה הרבה אנשים בדור שהם כאלה, מהדורות של פעם, רבנים עם מידות וענווה כזאת, שלא מוצאים אותה בכל יום. באמת השתבח שמו לעד שזכינו ממש שיש לנו את הרב הזה, שהשתבח שמו באמת, ששמו נשמע מסוף העולם ועד סופו, ובאמת מניק פה את הקהילה ביד רמה, ואני שמעתי עליו אפילו אצלנו, מהעיר שאני בא ממנה, שבאמת שמו של האדם הולך לפניו, ובאמת הוא לא כאן אבל כבודו כאן, ואני רוצה באמת להודות לו מקרב הלב שהוא הזמין אותנו לכאן לבוא ולזכות את הרבים. זה לא שיעור שככה, זה מתקשר גם למה שהתחלתי ואמרתי עכשיו. השיעור הזה שהכנתי אותו, אני הכנתי אותו בשלושה שבועות האחרונים, ממידע שאספתי. אני אגיד לכם את זה ככה, דבר שיש בו הרבה בלבול בזמן האחרון, ככה אני, מהשאלות ששאלתי את האנשים, ויש הרבה אנשים שמתעסקים בשאלה הזאת, שככה אני אסביר את זה בצורה כזאת שזה יישמע, אני חושב שכל אחד היום צריך את זה, וזה מתקשר להמון דברים שאנשים קשה להם היום מאוד מאוד בדור הזה, ובמיוחד אנשים שהם בעלי תשובה ומתחזקים. ואני חושב, לעניות דעתי, שכל אחד צריך את זה בראש ובראשונה אם הוא שומר תורה ומצוות, ולא תאמינו, גם אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, אני בטוח שהם צריכים את זה. זה נושא שהוא קרוב לליבי, אני גם אספר לכם למה על זה בסוף השיעור. ואני חושב שאין דבר שבן אדם צריך אותו בחייו, שזה נקרא רב. בשיעור הזה אנחנו נעבור עליו בכמה נקודות, למה בכלל צריך רב? ואיזה רב אני צריך שיהיה לידי? ומי הם האנשים שיכולים להיות רבנים? לא שאני קבעתי, חס ושלום. אני לא באתי לא לבוא ולדבר מי כן יכול ומי לא יכול, אני רק בא להגיד את מה שהתורה הקדושה שלנו אומרת, בכל מיני מצבים וסיטואציות שאני הייתי בהם, מה עזר לי, מה אני שמעתי שעזר להרבה אנשים. ואני רוצה דווקא להתחיל את השיעור הזה מהתורה שלנו הקדושה, מה היא כותבת באמת על העניין הזה של הרבנות, על מי צריך להיות רב. אני מבטיח לכם בעזרת השם שבסוף השיעור הזה, אני מקווה שלא יהיו שאלות, אבל מי שיהיה לו שאלות אני אענה, אבל בפשטות אני אגיד לכם את זה, שהשיעור הזה בעזרת השם אני מקווה מאוד יענה לנו על כל השאלות. בראש ובראשונה, למה אני צריך שיהיה לי רב? מה זה חשוב? התורה שלנו מנתה את זה במצוות עשה. אני אקריא לכם את זה מהתורה הקדושה. כתוב בספר דברים, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך, מן המקום ההוא אשר יבחר השם, ושאמרת לעשות ככל אשר יורוך. יש מצווה מהתורה, מצוות עשה, לעשות ככל אשר יורו לך. אומרת התורה, על פי התורה אשר יורוך, ועל המשפט אשר יאמרו לך, ואת המשפט אשר יאמרו לך, תעשה. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. עכשיו, יש את הרשי המפורסם הזה, שרשי אפילו אומר, שאם יגידו לך על שמאל שהיא ימין, תקבל את זה. ועל ימין שהיא שמאל, תקבל את זה. כל שכן, אם הוא אומר לך על ימין שהוא לימין, ועל שמאל שהוא שמאל. לא הבאתי את הרשי הזה היום, אבל הבאתי לפה את הפירוש של הרמב"ן, שמזה אנחנו בעצם מתחילים את השיעור שלנו. אני אסביר לכם למה אני דווקא בחרתי בפירוש הזה של הרמב"ן, מה שהוא אומר על הפסוק הזה. הוא כותב ככה, הרמב"ן, אפילו יהיה בעיניך כמחליף הימין בשמאל וכולי,
למה? כי רוח השם על משרתי קודשו ולא יעזוב את חסידיו לעולם. נשמרו מן הטעות ומן המכשול. אני רוצה להגיד לכם משהו רבותיי. הרמב"ן לא כותב שהרב שלך צריך להיות תלמיד חכם גדול. הוא כותב שהוא צריך להיות משרת בקודש. שהוא צריך להיות חסיד. ואתם תבינו דווקא למה אמרתי לכם את זה עכשיו בהמשך השיעור. אומרת המשנה במסכת אבות, רבי חנינא בן חכינאי אומר, הנאור בלילה והמהלך יחידי בדרך והמפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. אומר רבי חכינאי ככה, דע לך, אם אתה הולך נאור בלילה, מה זה נאור בלילה? אתה ער באמצע הלילה ואתה הולך יחידי בדרך, דע לך, אתה מתחייב בנפש שלך. אומר רבי חכינאי, שמי שהולך יחידי בדרך, אומר הגאון מווילנה, מה זה יחידי בדרך? שהעולם הזה הוא דומה ללילה, שמאיר בלילה זה הנר, ונר מצווה ותורה אור. דע לך, שאם אתה הולך בלילה לבד, אתה הולך בעולם הזה לבד, שהעולם הזה דומה ללילה, אומרת הגמרא. אם אתה הולך לבד, תדע לך, אתה הולך בלי רב, אתה מתחייב בנפש שלך. למה ככה אומר הגאון מווילנה? למה הוא כזה מגזים? מה, אם אין לי רב ואני חס ושלום יכול לקרות לי משהו? אומר הרמב"ן, הגאון מווילנה, אומר כן. אבל אני אתן לך דוגמה. ראית בבראשית, מה קרה ללוט שהוא עזב את אברהם אבינו? אמר לו אברהם אבינו, אם אני לך ימינה, אתה תלך שמאלה. אם אני לך שמאלה, אתה תלך ימינה. אומרת התורה, ומה קרה ללוט שהוא הלך, עזב את אברהם אבינו, עזב את הרב שלו. קרה לו, אומרת התורה, הלך לסדום ועמורה. נהיה שמה השופט שלהם. נהיה שמה השליט שלהם. נהיה שמה השר. איך נהיית ככה? איך עזבת את הרב שלך? איך עשית את זה? ברגע שעזבת את הרב שלך, הלכת לסדום ועמורה. וזה מתחייב בנפשו. כתוב עליו בראשית רבה דבר שלא כתוב על כל אחד. אומר בראשית רבה, דע לך, כל מי שהוא להוט על חרי בולמוס של עריות, מי שאוהב נשים, רודף אחרי נשים. על מי זה נאמר? עלות. עלות. לוט זה האחיין של אברהם אבינו, על מי זה נאמר? עליו. אומרת התורה, מי שלהוט אחרי בולמוס של עריות, עודף נשים, הולך אחרי נשים, בסוף יאכילו אותו מבשרו. אומרת התורה, ועם מי הלך בסוף לוט? עם הבנות שלו, שם ירחם. היה עם הבנות שלו, כל זה למה? כל זה למה? עזב את הרב שלו. שמי שעוזב את הרב שלו והולך יחידי בדרך, אומר הגאון מווילנה, הרי זה מתחייב בנפשו. יש איזה בחור אחד אצלנו בבית כנסת, ככה לפני סעודה שלישית, ככה לפעמים אני לומד עם עצמי וזה, בשנתיים האחרונות הוא נכנס אליי איזה 4-5 פעמים. 4-5 פעמים לפחות, אפילו אולי יותר אם אני לא טועה. אמר לי, תקשיב, בנו, יש לי איזה בעיה, שבוע רבתי עם חמותי, השבוע רבתי עם אשתי, השבוע... כל שבוע הוא רב עם מישהו אחר, כל שבוע. וכל שבוע אומר לי, רבתי. אמרתי לו, תגיד לי, אתה פלוני, אתה כבר, כמה שנים אתה כבר בתשובה וזה? אמר לי, עוד מעט 20 שנה. אמרתי לו, תגיד לי, ומי הרב שלך? אמר לי, אני אגיד לך את האמת רבנו, אין לי רב. אמרתי לו, פה בדיוק הבעיה. אם היה לך רב, לא היית רב עם כל העולם. אני רב עם זה, ואני רב עם ההוא, ואני רב עם זה. לא, אני לא יכול לקבל מכל אחד, תבין אותי, וזה, זה בדיוק העניין הזה, למה צריך רב. שיש לך רב, אתה לומד לקבל. שיש לך רב, אתה לומד מידת ענווה. שיש לך רב, אתה מבין שלא רק אני פה. יש מישהו מעליי שיכול לייעץ לי, לא להחליט לי. להחליט לי זה קאט. יש איזה קאט אחת, שיש שם איזה ראש קאט אחד, שהוא אומר שהוא רב, והוא אומר, אני אגיד לך איך לקרוא לילד שלך, אני אגיד לך עם מי תתחתן, אני יודע מי הזיווג שלך, אני יודע הכל. זה קאט, זה לא רב. רב זה אני מייעץ לך. אני יכול להגיד לך, אולי אחרי שאני מכיר את הנפש שלך, אתה כבר התלמיד שלי הרבה זמן, אני יכול להגיד לך, 1, 2, 3, 4, תעשה עם אשתך.
אני יכול, אני יכול לייעץ לך, אבל להחליט, רב אף פעם לא יכול להחליט במקומך, בחיים. יכול להראות לך את הדרך אשר יורו לך, לא אשר יחליטו בשבילך. ככה אומרת התורה. דעו לכם שגם מי שלא שומר תורה ומצוות, דרך אגב, כן? בלי שום קשר לשיעור הזה. דעו לכם, גם מי שלא שומר תורה ומצוות, העולם, נגיד, החופשי, החילונים, אומרים, הרחוקים, יש להם גם משהו שנקרא הרב. זה נקרא קואוצ'ר. אתם מכירים את המילה הזאת, קואוצ'ר? יש להם גם מישהו שמדריך אותם, אומר להם, אולי לא בעניינים של תורה, אבל גם בעולם המודרני במרכאות הבינו, גם בעולם המודרני הבינו שצריך מישהו ש... וואלה, שמישהו ידריך אותי מה לעשות. שמישהו ידריך אותי, אם אין מישהו שידריך אותי, אני אבוד. אני הולך יחידי בדרך. דעו לכם, אני רוצה לספר לכם איזה משהו שסיפרו לי אותו אני לפני איזה 5 שנים, שככה רציתי איזה חיזוק בדבר שנקרא אמונת חכמים. יש היום הרבה אנשים, כן? הרבה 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 אנשים שהולכים לקבל עצה מכל מיני רבנים. אין להם רב, אבל את רב פלוני הצדיק הם עשו אותו רב. אז מה קורה? הוא הולך אליו, אומר לו, הרב, תגיד, תקשיב, יש לי בעיה 1, 2, 3, 4, 5. אז הרב אומר לו, תקשיב, תעשה 1, 2, 3, 4, 5. אז הוא אומר לו אחרי זה, הרב, אתה בטוח שזה יסתדר אם אני אעשה 1, 2, 3, 4, 5? פה הוא טעה. למה הוא טעה? כי אין לו אמונת חכמים. כשהולכים לבבא סאלי זצ"ל והיו אומרים לו, הרב, תגיד לי, אם עכשיו אני אעשה 1, 2, 3, 4, 5, הבבא סאלי היה אומר משהו, אם הוא היה אומר לך, תשתה את המים האלה, זה יעבור, זה היה עובר. אם היית מאמין שזה באמת היה עובר, כי אם אין לך אמונת חכמים, ואתה לא מאמין ב... ולמה הזכרתי תכף את הרמב"ן הזה, אתם גם תבינו. למה הרמב"ן אומר חסידיו ושומרי מקדשו? מה זה הדבר הזה? יום אחד היה לנו רב מאוד מאוד קדוש וענק בישראל. קראו לו הרב מנחם שח. הוא היה אחד הגדולים הענקיים שהיו. ראש ישיבת פונוביץ'. אחד הענקיים אי אפשר להסביר את הגודל שלו. אי אפשר להסביר. מספרים עליו אלפי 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 סיפורים. אבל אני רוצה היום לספר לכם איזה סיפור קצר עליו, איזה מעשה שאני שמעתי, שאני הייתי ככה, שדבר שמונה לפני איזה כמה שנים, שאני רוצה להמחיש לכם מה זה אמונת חכמים אמיתית, ואיך הוא רצה ללמד את התלמידים שלו אמונת חכמים. יום אחד היו איזה שני בחורי ישיבה בתוך החדר, וככה הם דיברו ביניהם, זה היה ביום שבת, הם דיברו ככה ביניהם, קצת עברי תורה. זה הכנס אחד העוזרים של הרב, אמר לאחד הבחורים, השם שלו זה היה דוד. אמר לו, דוד, הרב קורא לך. אמר לו, הרב קורא לי? אמר לו, כן. אתם, מה זה הרב קורא לי? הרב קורא לי זה לא עכשיו, זה הרב, כבוד הרב קורא לי. וואי, מה, עשיתי משהו, הכל בסדר? כן, הרב, הוא ביקש שתבוא אליו לזה, המשרד. עכשיו, היה איתו עוד בחור בחדר, בונה, מעניין מה הרב רוצה ממנו. וואי, מה זה, זה... זה משהו. אני אלך לשמוע. טוב, מגיעים לדלת של הרב, טק טק דופקים בדלת. אמרו לו, כבוד הרב? אמרו לו, כן. בוא שב רגע, דוד, בוא תשב רגע. אמר לו, כן הרב, עשיתי משהו בסדר? לא, הכל בסדר איתך, באמת שהכל מעולה. והחבר של דוד מקשיב מאחורי הדלת. אומר לו, תגיד לי, אני יכול רגע לבקש ממך משהו? אמר לו, כן כבוד הרב, ודאי. אמר לו, אבל אני רוצה לבקש ממך משהו שזה לא יראה לך מוזר. אמר לו, מה? אמר לו, תפתח רגע את המגירה. פותח את המגירה, הוא רואה קופסת סיגריות עם מצית. אמר לו, תוציא את הקופסת סיגריות. הוא מסתכל עליו, אומר לו, הרב, שבת היום. אמר לו, אני ביקשתי ממך להוציא את הקופסת סיגריות, נכון? תוציא את הקופסת סיגריות. מוציא את הקופסת סיגריות, תוציא את המצית, מוציא את המצית. אומר לו, תדליק בבקשה סיגריה. אמר לו, הרב, יום שבת היום. אמר לו, אני ביקשתי ממך להדליק סיגריה. אז תדליק סיגריה. אמר לו, כבוד הרב, אמר לו, אני אומר לך משהו, שומע מה אמרתי לך? תדליק בבקשה סיגריה. טוב,
הבחור ההוא בדלת עומד להתעלף. הוא רואה את חבר שלו לחדר, עוד שנייה, מחלל שבת, מול הרב. טוב, דוד יושב, טק, מדליק את המצית, מדליק סיגריה. אמר לו, יופי, עכשיו תסגור, שים את הסיגריה במאפרה ותלך. טוב, הרב מנחם שח, כל אחרי תפילת מנחה, היה עושה להם שיעור. כל תפילת מנחה ביום שבת, היה עושה להם שיעור אחרי זה. טוב, יושבים, הרב נותן את השיעור כרגיל, כמו כל פעם. אומר, טוב, רבותיי, סעודה שלישית. אף אחד לא קם. עכשיו, זה כבר השמועה, כבר היא פרצה גבולות. מהדוד לבחור ההוא, מהבחור ההוא, לכל הישיבה. הרב ביקש מדוד להדליק לו סיגריה. שמרחם, איך קורה כזה דבר? טוב. למה אתם לא קמים? הרב, הכל בסדר? יש איזה משהו שאתה רוצה לספר לנו? כן, כן, הכל בסדר. הרב, יש משהו שאתה רוצה לספר לנו? אולי משהו זה? אמרו לו, לא, הכל טוב, אין בעיה, הכל בסדר. מה, זה גם הגיע אליכם שאני ביקשתי מדוד להדליק סיגריה? אתה יודע, הרב, זה לא כזה הגיע, אנחנו טמאים. אנחנו טמאים, הרב, מה? איך ביקשת מדוד שלנו, הבחור הנפלא, להדליק סיגריה? איך זה קרה? אמר, אני אגיד לכם איזה משהו. אתם יודעים שדוד היקר שלנו, הוא חודשיים בישיבה. הוא עלה אלינו מחוץ לארץ, והוא בתהליך של גיור. הוא עוד לא יהודי שלם, אבל הוא בדרך לשם. הוא אומר להם שאומר את ההלכה שגוי ששמר שבת חייב מיטה. אז אני לא רציתי שדוד שלנו חד ושלום יתחייב במיטה. אז אני הבאתי אותו שיחלל שבת. אבל אני רציתי ללמד אתכם היום מה זה אמונת חכמים. מה זה שהרב אומר למישהו שמאל וזה בכלל ימין? ימין קיצוני. לא, ימין הכי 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 ימין שאתה חושב. זה אמונת חכמים. זה אומרת התורה, זה שהרב שלך אומר לך משהו שלא נראה לך, אתה עושה אותו. אפילו אגיד לך על ימין שהיא שמאל, תאמין. גם שזה לא נראה לך. יש לנו סיפור מפורסם מהתורה שלנו הקדושה. מספרים על אחד שקוראים לו אלישע הנביא. אלישע הנביא זה היה תלמיד של אליהו הנביא. לקראת סוף השיעור אנחנו נדבר עליו עוד פעם. אלישע הנביא, מספרים עליו שהוא היה באמת, באמת, באמת קודש קודשים. אבל מה לעשות שלאלישע הנביא גם היה תלמיד, עוזר, שמש, שאומר את התורה שקראו לו גחזי. יש את אחד המעשים המפורסמים ביותר, שיום אחד הגיע נאמן, שר צבא, שר צבא הרם, כולו מצורע. יום איזה שבויה אחת, ישראלית, אצלהם אמרה לו, תקשיב, יש תורה בישראל, יש אלוקים בישראל, יש נביא בישראל, לך אליו, הוא יעזור לך, הוא ירפא לך, הוא ירפא אותך. מאיפה את יודעת? מאיפה את יודעת שהוא ירפא אותי? אני אומר, תקשיב, אני אומרת לך, יש תורה בישראל, תלך. אומרת התורה שנאמן, שר צבא, היה כולו מצורע. נסע רחב, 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 מהרם עד ישראל. מגיע, אומר, איפה אפשר למצוא את אלישע? אני רוצה אותו עכשיו, שמעתי שיש את זה, אולי עושה לי מקסמים שלו. ככה כתוב. אולי עושה לי מקסמים שלו והכל ייעלם. אומרת התורה שהגיע לבית של אלישע הנביא. מי יוצא? גחזי. כן, מה אתה רוצה? אני שמעתי שיש פה איזה רב אחד, אני רוצה שהוא יעזור לי. במה? שירפא לי את כל הצערת. חכה רגע, נכנס לאלישע הנביא. אומר לו, כבוד הרב, סליחה שאני מפריע לך, אבל יש פה מישהו שצריך אותך בחוץ. הוא אומר שהוא הגיע מהרם, הוא הגיע מרחוק, והוא רוצה שתרפא אותו לגמרי. אז הוא אומר לו, תקשיב, אני לא יוצא החוצה עכשיו, אני באמצע לימוד, תגיד לו שילך לנער הירדן, יטבול שם 7 פעמים, והוא יתרפא. הרב, זה מה שלהגיד לו? תגיד לו את זה והכל בסדר, לך. יצא גחזי החוצה, אמר לו לנאמן, תקשיב, הרב שלי אמר שתלך לנער הירדן, תטבול שם 7 פעמים ותצא. מה? עד לפה באתי לשמוע את זה? חסר לי בריכות בארם? אני רוצה... תקשיב, מה אני אומר לך? זה מה שהרב אמר.
שכנעו אותו החיילים שבאו איתו, אכפת לך, כבר הגענו עד לפה, בוא נעשה את זה. נסו. אומרת התורה, תובל פעם ראשונה, פעם שתייה, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, לא עוזב הצרת. בשביעי תובל יוצא אור של תינוק. הוא כל כך התפעל, הוא רצה להתגייר, נאמן. מה זה הכוח של התורה? זה הכוח? זה הכוח של הרבנים? זה הכוח של הנביאים? עכשיו אני מתגייר. חזר לאלישע הנביא, אמר לו, כמה לרשום לך צ'ק? אמר לו, תלך מפה, זה קידוש השם, אתה רוצה לקחת לי את המצוות שלי, מה השתגעת? אמר לו, אני רוצה לתת לך מתנה, תראה חזרת לי. אמר לו, תלך, זה לשם שמיים אני עושה את זה, זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, זה לא לכבודך. אמר לו, אוקיי, תודה רבה לך. טוב, הוא יוצא החוצה, מי יוצא אחריו? גחזי. אתה יודע מה? יש איזה מישהו בא עם הילדים שלו קצת מסכנים, אולי אתה יודע מה, אולי תביא להם קצת וזה. אמר לו, אתה בטוח? הרב אמר שהוא לא רוצה. עזוב, הרב, הוא הראש שלו כל יום הוא בתורה, הוא לא מתעסק בזה. אומר את התורה, והוא הביא לו כמה חליפות, והביא לו כמה שקלים לגחזי, וגחזי חוזר לאלישע. אומרת הגמרא במסכת סוטה בדף ממזיין, שאלישע היה עוסק בפרק 8 שרצים. והסתכל על גחזי, אמר לו, מה עשית? אמר לו, כלום. אמר לו, לקחת משהו מנאמן? אמר לו, אתה יודע, רב, קצת לילדים. אמר לו, מנובל שכמותך. כילל אותו 8 כללות כנגד 8 שרצים. והצרת, לא, הצרת שהייתה לנאמן, עברה מנאמן לגחזי, ולכל הילדים שלו. אמר לו, אתה עושה חילול השם על חשבוני? אני באתי לקדש את שם השם, למה אתה עושה חילול השם? למה אתה לוקח? אני אמרתי לך לא לקחת על זה כסף. למה אתה לוקח? למה אתה נוגע? אתם יודעים מה זה? זה לא שהמים ריפו אותו. זה לא שהמים הם אלה שריפו אותו. זה בגלל שהרב אמר, הרב אמר שהמים ירפו אותו, אז הם ריפו אותו. אם הוא היה הולך לשם בלי הוראת הרב, או בלי שהרב יורה לו ללכת לשם, זה לא היה קורה. אתם יודעים אם אי אפשר ככה לבוא וללמוד את זה? בואו תקשיבו. אומר רבי נחמן הקדוש בליקוטי תניאנה, ועל כן צריכין לחפש ולבקש מאוד אחר מנהיג אמיתי, להתקרב אליו, כי כל מנהיג ומנהיג יש לו בחינת רוח נבואה. כמה צריך בן אדם להתפלל ולייחל, אבא, ריבונו של עולם, תשלח לי רב אמיתי. תשלח לי, תראו מה רבי נחמן כותב, להתפלל למנהיג אמיתי. שיהיה לי אבא רב שיורה לי את הדרך באמת. שאני אדע איך ללכת לתורה באמת. כי יש היום לצערי הרבה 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 אנשים שהם לא בדיוק אמיתיים בדרך שלהם. אתם יודעים, אני אספר לכם עוד משהו עכשיו. יש את מלכת היופי לשעבר. איך קוראים לה? שכחתי את שמה, היא חזרה בתשובה. לינור אברג'יל. לפני איזה כמה ימים, אחד הבחורים שאנחנו עושים להם את השיעורי תורה, שלח לי משהו, זה בדיוק מתאים לשיעור הזה. היא מספרת על אמא שלה, שאמא שלה קצת לא הרגישה טוב. היא עזרו לה כאבים וזה, והיא הייתה בוכה על אמא שלה הרבה. ככה היא מספרת. אומרת, והתקשרתי לצדיק הרב דוב קוק מטבריה. אמרתי לו, מה אני יכולה לעשות? היא מספרת, בלב שלי, אני התפללתי שהרב יגיד לה, תשמרי שבת. ככה איזה מצווה גדולה כזאת. אבל לא. מה הרב דוב קוק אמר? תתחזקו מצווה אחת, איזה מצווה? ברכת אשר יצר. תגידי לאמא להתחיל להגיד ברכת אשר יצר. זהו. זהו הרב, זהו. אתם לא תאמינו. אתם לא תאמינו, אומרת.
אמא שלי עברו לה כאבים. אבל למה עברו לה כאבים? כי היא הקשיבה לרב. כי היא לא שאלה שאלות. הרב, זה יעבור לי? בטוח? 100%? אני לא אחזור אליך עוד פעם? אתה תענה לי לזה? הרב, אתה תענה לי עוד פעם לטלפון אם זה חוזר? הרב, אתה בטוח? אם חד ושלום זה לא היה קורה. למה? אמונת חכמים. אני מאמין במה שהרב אמר, כי אני עשיתי לעצמי רב, רב של אמת, רב צדיק. הנה, אתם יודעים מה זה רב? רב אמיתי? בואו תקשיבו. איך אני יודע את מי לשמוע ולאן ללכת? איך אני יודע מי זה הרב שלי? איך אני בוחר לעצמי רב? אומרת התורה שמי שאתה שומע אותו ואתה מפסיק לעשות עבירות. מי שאתה שומע אותו ואתה, זהו, מהיום, אתה שמעת השיעור שלו על פגם העיניים, אני לא פוגם יותר בעיניים. שמעת השיעור שלו עכשיו על שקרים, אני לא משקר יותר. שמעת השיעור עכשיו על בגידות, חוסר אמינות, אני מבטיח להיות נאמן. זה אחד מהדברים שבן אדם תמיד צריך לזכור. איזה רב אני צריך להתקרב אליו? לא רב שמלטף אותי. אתה צדיק, אתה מתוק, איזה יופי, חיבוקים, נשיקות, ואני בכלל הולך עם גויה. לא. רב שגורם לי להפסיק לעשות עבירות. דבר שני, רב שגורם לי להתקרב לקדוש ברוך הוא. או יופי, עכשיו עשיתי דבר שנקרא אסור מרע, עכשיו אני מתחיל לעשות מה? טוב. גורם לי להתקרב לאבא שבשמיים, לעשות מצוות, לעשות הרבה חסדים. כשאני יוצא מהשיעור שלו, אני חשמל. אני עכשיו, וואו. צאתי משיעור שלו של שעה, הכניס בי כאלה זרמים שאני רוצה לאכול את כל הגמרה עכשיו. אני רוצה עכשיו ללמוד את כל המשניות בעל פה. ככה, ככה. והדבר השלישי והאחרון, תזכרו את זה תמיד. אם פניתי אליו לאיזושהי בעיה, לאיזושהי יצא, לאיזושהי תקלה, והוא שלח אותי לקדוש ברוך הוא. אתה צריך להתחזק ב-1, 2, 3. אתה צריך להתחיל לשמור 1, 2, 3, 4. אתה צריך, לא שהוא שולח אותי לכספומט. תראה, אם אתה רוצה פדיון וזה, אני מוכן, אני פה. לא! לא, לא, לא שהוא שולח אותי עכשיו לזה. שהוא שולח אותי לאבא שבשמיים. קבל על עצמך להתפלל מנחה וערבית בבית כנסת. קבל על עצמך להתפלל בשמירת שבת. תאריך יותר בחצאיות. תקבלי על עצמך למחוק את האינסטגרם. אבל הרב, זה ממש קשה. זה קשה, אבל זה שווה. זה קשה, אבל זה מקרב אותי לאבא שבשמיים. רב ששמעתם אותו שמתקרבים לקדוש, שמהשיעורים שלו אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא ומפסיק לעשות עבירות, זה הרב שלך. זה יכול להיות רב לא מוכר, זה יכול להיות רב שכונה, זה יכול להיות רב שאתה אוהב מאוד ביוטיוב. זה אחד אבל שאתה יכול להיות צמוד אליו, שאתה יכול לשמוע ממנו תורה, ומהתורה הזאת אתה מתחזק. כי רבי נחמן אומר שבן אדם צריך תמיד, תמיד, תמיד להתחזק ולהתפלל לשם יתברך, אבא, מתחנן אליך, תשלח לי רב של אמת. תשלח לי רב אמיתי. תשלח לי אבא רב של אמת, שמה יעשה? שיגיד לי תמיד את האמת. שאף פעם לא יסלף אותי. שאף פעם חד ושלום לא נעים ממני. שתמיד יגיד לי, תקשיב, אתה חייב להתחזק ב-1, 2, 3, 4, 5. אני יודע שזה, בוא נגיד שזה קשה להרבה אנשים. אולי, אולי, אולי איזה ספר תהילים הרב, אולי אני אתחיל לקרוא כמה מזמורים ביום. אולי אני זה, לא, עדיקה, את לא נותנת ידיים בבוקר. תנתן לי ידיים בבוקר, אחרי זה תתחיל לי להתחזק בעוד כמה דברים. תתקרבי לשם. ועל ידי שבן אדם עושה מצוות, שהוא שומע מהרב שלו שיעורי תורה, הוא מתקרב לשם, וזאת המטרה. להתקרב לאבא שבשמיים דרך הרב שלך. איך אני יודע מי יכול להיות הרב שלי? מי שאני שומע אותו ואני מרגיש שאני קודם כל עושה עבירות. אחרי זה, שאני מתחיל לעשות מצוות. אחרי זה, שאם יש לי בעיה, הוא זמין לי. יש מי שאומר לי, הרב שלי זה הרב פלוני מהיוטיוב.
עונה נשמה, אתה גר בכלל בקצה הארץ והוא בקצה השני, אתה יודע שהוא לא זמין אף פעם, לא בטלפון ולא באף מקום. אז מה עכשיו אתה, אתה יודע שאתה, אתה לא תצליח הרי להשיג אותו. אז תבחר לך רב, שאתה מתחזק ממנו מאוד, ואותו תבחר ותלך איתו לאורך כל הדרך. ככה בוחרים רב. אבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אף פעם אל תסמכו רק על הברכה של הרב. יש איזה מישהו שאני לקחתי אותו איתי, אני לא טועה, זה היה לירושלים, נסיעה של שעתיים, נסענו ביחד, וכל הדרך, בן אדם שהוא רחוק מתורה מצוות, כל הדרך, אני רואה שהוא מתפלל. הוא מדבר איתי עוצר, מתפלל, מדבר איתי עכשיו. אחרי ששאלתי אותו, פלוני, על מה אתה מתפלל? הוא אומר לי, אני מתפלל שהרב לא יגיד לי שאני צריך לשמור שבת. אמרתי לו, אז במה אתה מאמין? אמרתי לו, אז חיים שלי, אז במה אתה מאמין? תגיד לי, במה אתה מאמין? הוא אומר, אני מאמין בברכה של הרב, אני שמעתי שהרבה... נכון, הברכה של הרב זה יכול להיות סגולה להצלחה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אל תפתחו בנדיבים בבן אדם. אל תפתח בבן אדם. גם הבן אדם הזה, גם הבן הרב הזה, גדול ככל שיהיה, גם הוא צריך את הקדוש ברוך הוא. לא, אני סומך עליו. לא. לצערי אני אומר את זה היום, כן? יש הרבה אנשים שמחפשים כל מיני קיצורי דרך. אולי אני אחליף את השם? אולי אני אוסיף שם? אולי, אתה יודע, עד פעם שמעתי שקוראים לי פלונית, זה לא טוב. אולי אני אחליף את השם ליפית? אולי זה ישתנה? אולי אני אמצא ככה זיווג? שמעתי שהרב פלוני מוכר קמעות בכמה זה. אתה יודע מה, מה זה הקיצורי דרך האלה? אומר רבי נחמן, הדרך הארוכה היא הדרך הקצרה. והדרך הקצרה שאתה רוצה לעשות היא בעצם הדרך הארוכה. אל תחפש אף פעם קיצורי דרך. יש את הכי, כאילו, זה הכי נפוץ. הרב, כמה אני צריך לשלם כדי שיקרה ככה וככה? תעזוב אותך כסף. תצא מהכסף. השם רוצה שנעבוד אותו. רב אמיתי שולח אותך לעבודת השם. שולח אותך להתחזק בשינוי המידות. זה רב אמיתי. זה רב אמיתי. אתה צריך לבוא לרב שלך, אני רוצה להשתנות, תעזור לי להשתנות. אחד, אני באתי לרב, אמרתי לו, הרב, תקשיב, אני צריך להתחזק בככה וככה, זה היה לפני איזה 7 שנים. הוא אומר לי, תיקח את הספר הזה, תתחיל ללמוד אותו. ככה, תתחיל ללמוד אותו. אתה תראה שאתה תתחזק בזה. ספר הזה מדבר הרבה יראת שמיים. באמת עשיתי את זה. כי האמנתי גם במה שהרב אמר לי. למה? לאן הוא שלח אותי? שלח אותי לעבודת השם. תבינו, מה אומרת התורה? יש מחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל. מחלוקת הידועה. הלכה כמו מי? בית הלל, למה? בואו תקשיבו, נכון. בואו תקשיבו מה התורה אומרת. תנו רבנן, לעולם יהיה אדם ענוותן כהלל ואל יקפדן כשמאי. אמר רבי אבא, אמר שמואל, 3 שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. אלה אומרים הלכה כמותנו, אלה אומרים הלכה כמותנו. יצא בת קול מן השמיים, אמר אלו ואלו דברי אלוהים חיים. וההלכה כבית הלל. אומרת הגמרא, אם אלו ואלו דברי אלוהים חיים, למה הלכה כבית הלל? בואו תקשיבו למה. אומרת התורה, אומרת הגמרא, כי מאחר שאלו ואלו דברי אלוהים חיים, מפני מה זכו בית הלל? מפני שהיו נוחים ועלובים ושונים דבריהם ודברי בית שמאי. מה הם היו עושים קודם כל? הם היו שומעים את ההלכה מבית שמאי, אחרי זה הם היו אומרים להם את מה שהם אומרים, את מה שהם אמרו, ואחרי זה הם היו אומרים את מה שנראה להם. תראו איזה ענווה, איזה שפלות. עכשיו, גבר ואישה מתווכחים, האישה אומרת משהו לגבר, הגבר חוזר אחרי מה שהאישה אומרת, אני מבין את מה שאמרת, חזרתי על זה גם כדי שתביני שאמרתי את זה, ועכשיו אני אומר לך שאני חולק עלייך. זה לא נשמע יותר טוב? מאשר הוא יורה, היא יורה, הוא יורה, היא יורה, טח, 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 כמו איזה קרב יריות בפורטנייט, בום, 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 בום.
לא. מה עשו? מה היו עושים? הלל? אני מבין מה שאתה אומר, שמי. הבנתי אותך. אני חוזר על מה שאמרת גם, כדי שתבין שבאמת שתדע שבאמת שמעתי אותך. חוזר על הכל ועונה. תראו מה אומרת הגמרא עליהם. מפני שהיו נוחים ועלובים ושונים דברי ודברי בית שמי, ולא עוד, אלא שמקדימים דברי בית שמי לדבריהם, ללמדך שכל המשפיל עצמו הקדוש ברוך הוא מקביעו, וכל המקביע עצמו הקדוש ברוך הוא משפילו, וכל המחזר אחר הגדולה, הגדולה בורחת ממנו, וכל הבורח מן הגדולה, הגדולה מחזרת אחריו. למה הלכה כבית הלל? כי היה ענוותן, כי היה שפל, שפל רוח, והשמיים מכוונים לענווה. אתם יודעים, יש היום הרבה, ברוך השם, בן פורת יוסף, אני שמח בזה מאוד, המון תלמידי חכמים, המון, יש תורה ענקית בישראל, יש הרבה תלמידי חכמים, רבנים, יודעים את התורה, ישר, הפוך, גמרות, אחרונים, ראשונים, בפקיעות, בזוהר, הכל בעל פה. זה תלמיד חכם, אבל בואו תקשיבו. אורחות צדיקים כותב בהקדמה, תלמיד חכם שאין בו מידות טובות, כל תורתו תעבד. לא חוכמה גם רק לדעת תורה. החוכמה היא גם לדעת מה? להיות בן אדם. תורה בלי מידות לא שווה כלום. למה? התורה מגדילה את האדם. גם דרך אגב אישה, שגם אישה חוזרת בתשובה, התורה מגדילה אותה. גם גבר. מה זאת אומרת מגדילה? אם הוא היה פעם גאוותן קטן, עכשיו הוא נהיה מה? גאוותן גדול. אם היא הייתה פעם צעקנית קטנה, עכשיו היא נהייתה צעקנית גדולה. למה? כי התורה מגדילה. התורה היא מים. ומים שמשקים עץ מנגו, אז מה קורה לעץ מנגו? הוא גודל. הוא נהיה ענק. הוא נהיה גדול. ומבלי ללמוד את התורה ולעמוד בניסיונות, ככה כותב השאלה הקדוש, שלא מספיק ללמוד תורה ובן אדם לומד תורה, אלא הניסיונות שבן אדם עובר אחרי שהוא למד תורה וקיבל את הכלים, כי התורה נותנת כלים להתמודד, אבל אם הוא לא עמד בניסיונות, התורה הופכת להיות לו סם המוות, ואם הוא עומד בניסיונות היא הופכת לו לסם חיים, כי הניסיונות מוציאים מבן אדם את המידות הרעות שלו. ככה כותב השאלה הקדוש. אם אדם עכשיו בא לו איזה ניסיון של גאווה, שהוא רודף אחרי הכבוד, והוא למד בדיוק עכשיו את אורחות צדיקים שער הגאווה, והוא למד איך להתמודד עם זה, והוא יודע עכשיו אני הולך לעמוד בזה, והניסיון קשה והוא עובר אותו, אומר השאלה הקדוש, דע לך הקדוש ברוך הוא מוריד ממך את מידת הגאווה. הוא עוזר לך להתמודד איתה. אני לפעמים שואל את עצמי, כן? שאלתי את עצמי את השאלה הזאת לפני הרבה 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 שנים. מה זכה משה רבנו מכל הנביאים שהיו להיות משה רבנו? מה זה המילה הזאת רבנו? למה עכשיו כולם נקראים רבנו ועל שם, על שם מי זה? על שם משה רבנו. למה אין יהושע רבנו אחריו או כל אלה שנקראים רבנו? הבן איש חי בספר אדרת אליהו פרשת ואתחנן שואל שאלה, מה יותר קשה לאדם, לשבת ללמוד תורה 8 שעות רצופות, הרבה שעות, או ללמד זכות על יהודי אחד שעבר עבירה דאורייתא מול העיניים שלו? מה יותר קשה? מה אתה אומר רבנו? מה יותר קשה? ללמוד תורה 8 שעות, או ללמד זכות על יהודי אחד שעבר עבירה מולך? זה לא גדול. ללמד זכות? זה מה שאתה אומר, מה אתה אומר? זה הקשה. אתם אומרים נשים, מה יותר קשה? ללמד זכות, נכון? לא, אם הוא רב גדול. אם הוא רב גדול, נו? הוא מעדיף ללמוד. מעדיף ללמוד, נכון? אבל אם הוא מתקדם כמוני, יפה מאוד. אומר הבן איש חי, עכשיו תבין למה משה רבנו נבחר להיות משה רבנו. המנהיג של עם ישראל. כי הייתה לו אהבת ישראל גדולה יותר מכל הנביאים שהיו. מכולם. איך אתה יודע את זה?
שהיה צריך ללמד זכות עליהם, הוא היה עולה לקדוש ברוך הוא, והוא אומר לה שמתברך, למה ראות על העם הזה? חטאם הזה חטאה גדולה, אבא, למה? היה מלמד עליהם מה הזכות, למה? היה לו אהבת ישראל. אהבת ישראל זה משהו שצריך להיות בכל מנהיג, בכל רב, שיהיה לו אהבת ישראל. לא העניין זה רק לשבת וללמוד תורה 8 שעות, אומר הבן איש חי. לא, מה פתאום? כי יותר קשה ללמד זכות על מישהו שעבר עבירה מולך. זה יותר קשה מללמוד תורה. כי ללמוד תורה זה גם קשה, אבל זה הרבה יותר קשה. אם ראית עכשיו יהודי שעובר עבירה מולך, דע לך, זה יותר קשה מללמוד תורה. כי אם יש בך אהבת ישראל, תצליח ללמד עליו זכות. וזה מה שהיה במשה רבנו. בגלל זה הוא נקרא משה רבנו. היחיד, היחיד מהנביאים שהיה עושה פליקלקים לאחור בשפת הרחוב. ממש. אני אגיד לכם איזה משהו ככה. יש איזה מישהו אצלנו בשכונה שאמר לי, אתה יודע, הרב, אני מצטער שאני אומר לך את זה ככה, אבל אני הפסקתי ללכת לרב שלי. אמרתי לו, למה? מה קרה? אומר לי, אני אגיד לך את האמת. כל פעם שאני נפגש איתו, יש לו רק משהו אחד לדבר איתי. הוא מדבר איתי בהתחלה כמה דברי תורה, אבל כל הפעם הוא מדבר איתי על מעשרות, מעשרות, צדקה, תלמיד החכמים, מעשרות, כל שיעור שלו, מעשרות, מעשרות. הפסקתי ללכת. הבנתי שכל מה שהוא רוצה ממני, מה זה? זה מעשרות. כל הזמן הוא רוצה ממני רק את העניין הזה. הוא שואל אותי למה. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע למה להגיד לך, אבל אמרתי לכם, תחפש לך רב שהרב הזה עוזר לך בעירת שמיים. הרב הזה מקרב אותך לאבא שבשמיים. הרב הזה גורם לך להשתנות. זה גם מה שעניתי לו, אותו דבר. תבחר לך רב שהרב הזה גורם לך לרצות את השם עכשיו. עכשיו! אתה יוצא מהשיעור שלו, אתה מרגיש אהבת השם. תדעו לכם, זה חשוב מאוד שהרב גורם לתלמידים שלו לאהוב את השם. שמכניס בהם אהבת השם, אהבת התורה, אהבת המצוות. בלי זה, מה הועלנו? בלי זה, יש היום, חס ושלום, כן? אני ככה, אני אומר את זה ככה בדרך של הלצה. יש היום, זה בסביבה של הבית שלי אני מדבר, יש איזה רב אחד, שם על הדלת שלו מחירון, לברכה כזאת וכזאת, איקס. לברכה כזאת וכזאת, וואי. לברכה כזאת וכזאת, וואי וואי וואי. אתם יודעים, אני הייתי בהלם. עכשיו, לי צילמו את זה. עכשיו, התחילו לדבר על זה בסביבה, הרבה דרשנים אצלנו. הוריד את המחירון. אמרתי, יופי, השתבח שם הולד. חשבנו שהוא הוריד אותו. מה הוא עשה? הוא הכניס אותו לבפנים החדר. שכל מי שנכנס, יותר אין שאלות בטלפון, כמה עולה, מה עולה, מי שרוצה שיגיע, שישר יקבל את זה בתוך הפנים. נכנס לרב, יש מחירון ליד, אתה מה, אנחנו היינו משוגעים? מה, התורה היא נמכרת בכסף? אומר הקדוש ברוך הוא, מסכת שבועות, מה, אני בחינם? אף אתם תהיו בחינם. מה זה הדבר הזה? ושאמרו את זה אחרי זה, האנשים אצלנו בזה, בדיחה! אתם יודעים מה יותר בדיחה? שאנשים ממשיכים ללכת אליו. זה הרבה יותר בדיחה. אתם יודעים למה? כי מחפשים קיצורי דרך. הם לא יודעים שהקיצור דרך הזה יביא אותם לאבדון. כמה שקלים, יש לו נר ב-180, יש לו נר ב-250, יש... מה זה? תגידו לי, אנחנו... אתם יודעים מי השם בזה? אנחנו. אנחנו, אם אנחנו מפסיקים ללכת אליו, הוא לא היה עושה את זה. אנשים ממשיכים ללכת אליו, במקום ללכת לקדוש ברוך הוא, במקום ללכת לרב אמיתי, כמו שאומר רבי נחמן, מנהיג אמיתי. מנהיג אמיתי, אבא, תזכר אותי להתקרב למנהיג אמיתי. אני אומר לכם, זה רעה, רעה חולה מאוד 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 בדור שלנו. והאשמים העיקריים זה אנחנו. אם אנחנו נשנה את זה, הם יסגרו את כל החצרות האלה של ה... 180 כפול 10, הם יסגרו את זה. אתם יודעים, איך אפשר לדעת מי זה רב גדול?
מי זה רב, באמת אמיתי, ואני לא בא, אני בא לתת לכם רק את הדוגמה מהתורה. אני לא בא להכריע מי כן ומי לא. חד ושלום אמרתי את זה גם בתחילת השיעור. אבל אני רוצה להראות לכם איך מה... תחילה של הפרשה, פרשת וישב על יוסף, תראו מה כתוב עליו, תקשיבו. וישב יעקב בארץ מגורי אבי, בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף, שכל מה שיעקב עבר, גם יוסף עבר. ככה כותבים כל המפרשים. ואומר המלבים שכל אחיו של יוסף היו מה? מקנים בו. ורוצים מה לעשות? להרוג אותו. רוצים לעשות לו דברים רעים. תקשיבו מה אומר המלבים. והגם שהיה בן 17 שנה, והוא הצעיר בבית אבי, והיה מנהיג את אחיו, הוא מלמדם בענייני ריאת הצון. בעת שאחיו היו עוסקים בריאת הצון. ולמי הוא הכי מתקרב, אומרת התורה? לבני בלהה ובני זלפה. למה? כי הם היו הכי נידחים. הם היו היחידים שאף אחד לא רוצה לראות אותם. הם היו הכי מבוזים בעיני האחים. ובא יוסף, ומה עושה? תמיד היה מרים אותם, ותמיד היה מעודד אותם. ומה זכה יוסף בגלל זה? אומר המלבים. אומר יוסף זכה בעקבות זה שהוא נהיה מלך של כל העולם. אם אתה מסתכל על אחד שאף אחד לא מסתכל עליו, אם את עוזרת פעם אחת למישהי שאף אחד לא עוזרת לה, שאף אחד לא מסתכל עליה, תמיד נבזים אותה, תמיד משפילים אותה, מה בא הקדוש ברוך הוא עושה? מגביה אותך, מרים אותך למעלה. ממי לומדים את זה? מיוסף. שאחים שלו שהיו מבוזים בעיניים, בעיני בני האימהות, בני השפחות, מה הוא היה עושה? היה מגביה אותם. תדעו לכם, יש בסוף של האוטובוס את כל המקובלים שתמיד יושבים בסוף של האוטובוס. אף פעם אל תשבו בסוף של האוטובוס, תשבו תמיד עם מי שאף אחד לא יושב איתו. תשבו תמיד עם מי שאף אחד לא מתייחס אליו. הוא תמיד יזכור לכם את זה. הוא תמיד יהיה איתכם. ואם ראיתם רב כזה, שהוא אוסף, אוסף, אוסף את כל אלה שאף אחד לא יסתכל עליהם אף פעם. את כל אלה שאף אחד לא שם לב אליהם. את כל אלה שאף אחד לא, מתקרב אליהם. תמיד חוששים מהם. זה רב שראוי לגדולה. זה רב בסוף שלו יהיה מנהיג אמיתי. למה? הוא יסתכל תמיד על אלה שאף אחד לא יסתכל עליהם. ותמיד, תמיד, תמיד לומדים את זה מהתורה שלנו הקדושה. תמיד תעזור לאלה שאף אחד לא יסתכל עליהם. אף אחד לא היה איתם. שהרבה, הרבה, לצערי כאלה, הרבה בדור הזה. והשתבח שם מולד שזכינו שיש הרבה, הרבה רבנים בדור הזה שמסתכלים דווקא לא על מי שתמיד היה מקובל בכל החברה, אלה דווקא שמרחם שעברו דברים עם סמים ודברים איומים ופשע, ויש הרבה רבנים שבאים ומרימים, השתבח שמולד. אלה בחינת יוסף, כך אומר המלבים, אלה בחינת יוסף, שהיה מלך במצרים בזכות זה שהוא הסתכל על מי שלא, אף אחד הסתכל עליו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? שכל העולם הסתכל עליו, על יוסף. ודרך אגב, אתם זוכרים שהתחלתי אתכם עם הרמב"ן את השיעור? מה הרמב"ן אמר? כי רוח השם על משרתי קודשו ולא יעזוב את חסידיו לעולם, נשמרו מן הטעות ומן המכשול. אנחנו אומרים כל יום, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. מה זה חסידות? חסידות זה מעשים. חסידות זה לא מהפה לבחוץ. חסידות זה אתה רואה עשייה, אתה רואה את הרב שהוא עושה. אתה לא רואה את הרב שהוא רק הוא מדבר חסידות, אלא גם הוא מתנהג בחסידות. חסידות זה מעשים. אתה אומר לי הרב פלוני הוא צדיק, אני מאמין שהוא צדיק. אבל אתה ראית אותו פעם אחד עם, איך הוא עם התלמידים שלו? אתה ראית אותו פעם איך הוא עם אשתו, איך הוא מתנהג אליה? אתה ראית אותו פעם איך הוא יושב עם הילדים שלו? ראית אותו פעם איך הוא יושב במסעדה, ראית אותו פעם שמשפילים אותו איך הוא מגיב, איך הוא מגיב בכעס, שהוא מגיב בענווה, בשפלות, אתה ראית את זה איך שזה קורה? אם ראית את זה באמת, זה רב עם מידות אמיתיות, שזה מה שהתורה התכוונה, זה מה שהרמב"ן אומר, זה מה שהבן איש חי אומר, אני יודע יש הרבה אנשים שהם לומדים, אבל אומר רבי נחמן, לא רק האידיוט, זה מה שחשוב. זה חשוב,
אבל חשוב גם המידות. כי מה שזוכרים בעיקר מהרב, מה זה? מה זה? זה את ההנהגות שלו. הלכות אפשר ללמוד מהרבה אנשים, מהרבה רבנים. דף היום, גמרא, אתה יכול ללמוד אבל. אבל ההנהגה של רב אמיתי, אתה יכול ללמוד רק מרב שהוא בעל מידות טובות. תחפש את זה ברב, של, ברב שלך. תחפש את המידות האלה, ללמוד ממנו. כי זה בסוף שאתה תזכור. למה דווקא זכה רבי נתן הקדוש להיות התלמיד המובהק של רבי נחמן מברסלב? למה? למה דווקא הוא? הוא מספר על עצמו, אתם יודעים באיזה ניסיונות עמדתי? החם שלי אמר לי שאם אני הולך עם רבנו, עם רבי נחמן, הוא מנשל אותי מכל הירושה. הוא לא נותן לי כסף לכלום, והוא היה אני מרוד. היו לרבי נחמן הרבה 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 תלמידים, מלא. רבי נפתלי ורבי שמואל. אנשים מבילים בעבודת השם. אתם יודעים מה זה מבילים? וואי, אתם לא יודעים איזה סיפורים מספרים עליהם, איזה מעשיות. אחד שומע כרוזים בשמיים, הוא שומע מה אומרים, המלאכי שרת. אחד יש לו תפילה איומה ונוראה, רבי נפתלי. ומי נבחר בסוף להיות התלמיד המובהק שלו? מי נבחר? רבי נתן. למה? הוא אומר, אני הלכתי עם רבנו עד הסוף. שהשפילו אותו, שביזו אותו, שהפיצו עליו שמועות. אני הלכתי עם הרב שלי עד הסוף. לא ויתרתי. גם שרצו להוריד אותי ממנו, גם שרצו, אמרו לי דברים עליו איומים ונוראים, לא ויתרתי, אפילו לא לרגע אחד. ככה אנחנו צריכים להיות. בחרת לך רב? אתה רוצה ללכת איתו? תלך איתו. עד הסוף. אל תוותר. שמעת? שמועה? תבדוק. שאנשים, שמעתי לאחרונה על איזה רב פלוני אחד, שמעת מה אמרו עליו? זהו, אני לא שומע אותו יותר. טמבל. זה לשון הרע, תלמיד חכם. אתה ישר ככה, אתה מקבל? כן, שמעתי, ראיתי. תבדוק. תבדוק. לא, אבל... תבדוק. שמעת שמוע משהו לא טוב? תבדוק. אולי זה לא אמיתי. אולי זה שם רע. שם רע אומר מרן שולחן ערוך, אמרת משהו על מישהו לא נכון. לשון הרע זה אמת. לשון הרע זה אמת, זה לא שקר. והלשון הרע איזה עונש מקבלים? על הוצאת שם רע? אומר מרן שולחן ערוך בלכות יום הכיפורים, לא חייב למחול אפילו על זה. אם הוא בא לבקש סליחה, אתה אמרת אני ש... חז ושלום, אתה אמרת עליי שאני הולך עם נשים, אתה לא מתבייש, זה הוצאת שם רע, זה לא נכון. אומר מה שכולן רוח, אני לא חייב למחול על דבר כזה. שמעת מה שעולה לתלמיד חכם? תלך תבדוק, אל תפסוק לעצמך ככה אף פעם. הרב הזה חיזק אותך, הרב הזה עשה בשבילך, הרב הזה מסר עליך נפש, או שמעת עליו איזה משהו, אז מה קרה? אז תלך תשמע, תבדוק. וחקרת היטב כתוב, צריך לחקור היטב. ואחרי זה לפסוק את הדין. תבדוק. יש אנשים, הרב שלהם נפטר. כבר לא בעולם הזה יותר. איך אפשר עדיין להמשיך לדבוק בו? בתורה שהוא השאיר. התורה, הספרים שלו. יש איזה אחד, השתבח שמו לעד, סיפר לי איזה סיפור לפני 10 שנים. קוראים לו שמשון בן חנה. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה בעזרת השם. סיפר לי את זה לפני 10 שנים. אמר לי, אני רוצה לחזק אותך במעשה אישי שלי. לא, אני מקור ראשון. רבנו, אני מקור ראשון. תדע לך, אני רוצה לספר לך משהו. לפני 26 שנה, אשתי, שהיא לא ככה הייתה עוד... נגיד את זה, מחוזקת בתורה והמצוות, רק התחילה לחזור ככה בתשובה, היא הייתה גרה בארצות הברית. אני לא טועה, זה היה בקנדה, אם אני לא טועה. וככה היא, הוא מספר לי ככה, שהיא רצתה ככה לעלות לארץ, והטיסה שלה הייתה ביום שישי. עכשיו, יש מרן שולחן ערוך שהוא מפורסם מאוד, שאם זה צמוד ל... בשבת,
אי אפשר, אי אפשר לטוס, אתה לא יכול, אתה נגיע, גם תגיע לפה לשניות, שאבי הייתה רק בהתחלה, אז היא שאלה את ה... אז היה נקרא משפיענית, לא היה נקרא רבנית. אתה שאלה את המשפיענית שלה, תגידי, מה את אומרת? אני אסע, אני לא אסע, אני מגיע ממש על הגבול, ממש, 3 שעות ככה לפני שבת. אומרת לה, את יודעת מה? תכתבי מכתב לרבי. אומרת לה, אבל הרבי כבר לא פה, היא אומרת לה, נכון, הרבי כבר לא פה, אבל הספרים שלו פה. אומרת, איזה ספרים? האגרות קודש. תעשי, תכתבי מכתב, ותכניס אותו בתוך הספרים של הרבי, והרבי יענה לך תשובה. אומרת לה, את בטוחה? אומרת לה, כן. טוב. כתבה מכתב, הכניסה לתוך הספר, שלפה את הספר, פתחה באיזה עמוד, שלום וברכה, ברצוננו לציין שלא מפליגים בספינה ביום שבת. אסור להפליג בספינה ביום שבת. אומרת לה, איך קרה כזה השגחה פרטית? זה לא יכול להיות. הכניסה את הספר בחזרה, שלפה ספר אחר. מה היה כתוב שם? כבר דיברנו על זה רבות בהרבה הרבה הרבה שיעורים. לא נוסעים, לא, סליחה, לא מפליגים בספינות ביום שבת. לא יכול להיות, היא אומרת. זו השכחה פרטית מדי, אני מפחדת. הכניס את הספר, שלפה, יצא מכתב אחר, ביידיש. הביאו מתרגם, מה כתוב שם? לא נוסעים, לא מפליגים בספינות ביום שבת, חשש מפני הסכנה, וזה חילול שבת, וכו' וכו' וכו'. אמר, אני לא מאמינה. טוב, אם הרבי אמר, אני לא עולה. אני לא עולה. טיסה 800 של חברת TWA, טיסת נוסעים מנמל תעופה ג'ון קנדי, JFK בניו יורק, לנמל התעופה שארל דה גול בפריז, התרסקה בים מול לונג איילנד ב-17 ביולי 1996 עם 230 על המטוס. אנשים. אמונת חכמים. אמונה ברב שלך. הוא לא פה אבל. הוא לא פה? אתה מאמין בו? אתה מאמין בו בצדקות שלו מול השם שהוא היה? כמו שהרמב"ן אומר, משרתי קודשו, אתה מאמין בזה? הוא יעזור לך גם אם הוא לא פה. מה זה היום הולכים לרבנים וקברי צדיקים? הם כבר לא פה. אז מה זה? הם פה. הנפש שלהם פה. הרב עובדיה זצ"ל, אני אספר לכם איזה מעשה עליו. הייתה פעם אחת איזה מישהי שאבא שלה תמיד היה אומר לה, את הרב עובדיה אנחנו לא עוזבים אף פעם, מה שהוא אומר לנו אנחנו עושים. לא, אבא, כן, אני רוצה שתגיע בעזרת השם לגיל של השידוכים ותלכי לרב שהרב יברך אותך. ככה היה כל הזמן, אנחנו לא עוזבים את הרב עובדיה. תקשיב, הוא הגיע לגיל מאוחר מאוד בשידוכים. יום אחד הגיע לרב עובדיה, הוא היה כבר עמוס באנשים וזה, והיא אמרה לשמש, אני הבת של פלוני, הכניס אותי. אז השמש, הוא שמע ככה, הכניס אותה. היא עומדת בפתח של הדלת, הרב עובדיה מסתכל עליה, אומר לה, תבואי ביום אחר. טוב, שמש אמר לה, תבואי ביום אחר, גברת. טוב, הגיע אחרי זה כמה ימים, אני רוצה שהרב יברך אותי. למה? אני רוצה שיברך אותי לשידוך טוב ושיהיה לי זיווג הגון. טוב, בא שמש, הרב, הבת של פלוני פה. הסתכל עליה הרב, תגיד לה שתבוא ביום אחר. מה קורה פה? לא שואלים שאלות, הרב אמר. טוב, אחרי כמה ימים, מי מגיע? פלוני. אני רוצה שהרב יברך אותי. למה? זיווג הגון. שיהיה לי שידוך טוב. מגיע השמש, פלונית פה. הסתכל עליה הרב, תגיד לה שתבוא ביום אחר. מה קורה פה? האישה מתחילה לבכות. מגיע השמש, מתחיל לבכות יחד איתה. הרב, ספר לי. זו תורה, אני תלמיד, אני רוצה ללמוד. למה הרב אומר לה לבוא ביום אחר? מנה, תקשיב. אני רוצה לברך אותה בקדושה ובתארה. אבל שהיא עומדת בפתח של הדלת ואני רוצה לברך אותה באמת, הריח של הבושם מגיע עד אליי, וזה לא צנוע. זה לא בקדושה, ואני רוצה לברך אותה בקדושה. תגיד לה שתבוא מחר. אומרים התלמידים של הרב, היא הגיעה למחרת, הרב בירך אותה, ותוך 3 חודשים היא התחתנה.
אתם יודעים מה זה אמונת חכמים של פעם של האנשים? אמונה תמימה, תמימה. לא כל מיני תחבולות ומלחמות. אני מאמין ברב שלי במה שהוא אומר. אתם יודעים, הגעתי, אספר לכם איזה משהו ככה, לקראת סיום. הגעתי לאיזה מקום ככה, שם להעביר שבת, השתבח שם הולד, והקשו שאני גם מדרוש. אז הגעתי לאותו מקום, והגבאי ככה הוא תופס אותי, זו קהילה שהיא מוכרת. אז אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה רוצה שאני אדבר איתם? יש לי פה כמה שיעורים, והבאתי איתי כמה. לא, תראה, תדבר איתם הרב על מה שאתה רוצה, אבל אל תדבר איתם על שמירת שבת. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, 80% מהאנשים פה לא שומרים שבת, הם מגיעים גם לאוטו בבית כנסת, עם האוטו לבית כנסת. אמרתי לו, מה אתה אומר, כן? עכשיו, אני יש לי בעיה, שאומרים לי לא לדבר על משהו, אני בכוונה מדבר עליו. עכשיו, אמרתי לו, אוקיי, טוב, אבל הרב, אתה מבטיח, אתה לא לדבר עם זה, למה? מביאים לנו גם פה כמה תרומות לפעמים, וזה, אתה יודע. שמעתי את אחד הרבנים אומר, צ'קים בשינוי זה נקרא. הוא מביא את הצ'ק בשינוי אבל, זה בסדר ביום שבת, אין בעיה. נתתי להם שם דרשה מאוד מאוד כואבת ונחרצת, אבל קרה משהו שלשמחתי היה טוב. שבוע אחרי זה, נגיד 70% לא הגיעו לבית כנסת. אחד מהרבנים שם, אחד מהמתפללים שם אמר לי, ידע לך שהגבאי של הבית כנסת מאוד כועס עליך. עשית לו פה בעיה. אמרתי לו, למה? אמר לי, כי האנשים לא הגיעו השבת הזאת. אמרתי לו, שישמח שהם לא הגיעו באוטו. שישמח, זה היה לפני 3 שנים. שישמח! מה אתה מביא לפה מישהו שידרוש שמה, שהם ימשיכו לעשות עבירות? זה הגבאי הזה, עליו כתוב אומרת הגמרא, שהוא לא הגון. אתה צריך לדאוג לציבור. אתה צריך לדאוג למתפללים. אתה צריך לדאוג לאנשים. מה אתה עושה? מה זה הדברים האלה? יש לי איזה מקום, אני לפעמים אני דורש שם לפני תפילת מנחה, ובין מנחה לזה ערבית, מה איזה, שם את אחד הגבאים, איך שהוא רואה אותי, כאילו הוא רואה חושך. עכשיו אני יודע שהוא רואה אותי, הוא רואה חושך, אבל הגבאי השני אוהב אותי. אז יום אחד שאלו אותו, תגיד לי, למה אתה... למה הוא לא אוהב אותי פלוני? זה לא יפה. מה עשיתי לו? לא עשיתי לו כלום. אומר לי, כן, לא עשיתי לו כלום, אבל אתה מדבר על שאסור לדבר בבית כנסת, ופה זה חולה רעה. אמרתי לו, תנו, טוב מאוד! מה אתה רוצה? אני אומר, מה אנשים רוצים? שלא נדבר על דברים שישנו את האנשים? מה זה, אנשים יישארו בתוך העבירות? אתה רוצה שבן אדם ממשיך לעשות עבירות, אז למה אתה בא לעשות שיעור תורה? אתה בא ללמד אותם את מה שכתוב בתורה. אמרתי לכם את זה על ההתחלה של השיעור. איך תדע מי זה רב אגון, רב טוב, שהוא מפסיק, שהוא גורם לי להפסיק לעשות עבירות? זה רב אגון. עבוד רבי נתן אומר, רבי שמעון בן אלעזר משום רבי מאיר, הוא היה אומר, יש לך חברים, מקצתן מוכיחים אותך ומקצתן משבחים אותך, אהוב את המוכיח וסנה את המשבח. יש לך איזה חברה שכל הזמן אומרת לך, איזה טובה, איזה צדיקת, איזה זה, אומר עבוד רבי נתן, תזיז אותה הצידה. למה? אתה צריך שיהיה לך חבר שכל הזמן יגיד לך במה אתה לא בסדר. שיוכיח אותך, שיראה לך, שיגיד לך, אתה עכשיו דיברת על פלונית לשון הרע, זה לא בסדר. טוב, נו, מה עכשיו את מתחילה? כן, זה לשון הרע. אסור לדבר ככה. אומר עבוד רבי נתן, תאהב את המוכיחים, ושנא את המשבחים. למה? מפני שהמוכיח מביא אותך לחיי העולם הבא, והמשבח מוציא אותך מן העולם הזה גם. שומע לך כל הזמן שרואה אותך, אתה צדיק, אתה מתוק, אשריך, מי נרבו כמוך, ואתה בכלל, השם ירחם עליך. איזה יופי, אשריך, ואתה תורם לאיזה מקום, איזה... אין, היום, והכסף יענה את הכל. הוא יכול להגיד לך הכל עליך. אומר עבוד רבי נתן, אל תשנא אותו. תשנא את זה שהוא אומר לך את זה. תואב, תואב את המוכיח. זה שאומר לי במה אני צריך להשתנות. שמשיעור שלו אני יוצא, אני אומר, הוא הכניס לי סכינים בתוך הלב חזק, זה כואב. זה כואב? טוב מאוד.
טוב מאוד שבאת. מצוין. עכשיו אתה יכול להשתנות. אמא משבח אותך כל השיעור, אתה צדיק ואתה מתוק, ואשריך ואשריהם צדיקים, וכל ישראל יש להם חג עולם הבא, וכל הכבוד. מה יוצא מהשיעור תורה הזה? אולי כמה החתמות בסוף, אבל לא בשביל זה עושים, לא בשביל זה עושים שיעורי תורה. לשם זה שאנשים השתנו. כל הספרים שלנו מלאים, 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 מלאים בתוכחות. אומרים לך, תקרא את ספר דברים, סגולה טובה, הרב ישעיהו פינטו. תקראו דברים. מה זה דברים? זה פצצות שמשה רבנו נתן לעם ישראל. תוכחות על תוכחות על תוכחות בלי הפסקה. מה, משה רבנו לא אהב את עם ישראל? אהב אותם, הכי הרבה, מכולם. ומה הוא עשה? הוכיח אותם. יש לי שיעור אחר על זה, שלא כל אחד ראוי להוכיח בדור, ומי כן ראוי, ולמה, ואיך עושים את זה. הרמב״ם כותב בהקדמה לפירוש שלו למשנה באבות, וקבל את האמת ממי שאמרה. בהקדמה הוא כותב למסכת אבות, תקבל את האמת ממי שאמר לך אותה. גם אם זה תלמיד שלך, גם אם זה אח שלך הקטן, גם אם זה אשתך, גם אם זה הבן שלך. הנה תראו בפרשה עכשיו, הפרשה של השבוע. יש מדרש שאמרה מה היה יושב בבית הדין, ופתאום נכנסת הבת שלו, בת 3, מרים, והם היו יושבים ודנים בגזרות של פרו. מה עושים? אמר הבן הילו, טוב, בוא נגרש את כל הנשים. אמרם, קם גדול הדור וגירש את אשתו. אמר, אם עכשיו אני אביא ילד לעולם, הוא ילך לתוך היאור, אני לא רוצה. נכנסת הבת שלו הקטנה, בת 3, אומרת לו, אבא, הגזרה שלך יותר קשה משל פרו. אתה גזרת רק על מי? על הבנים. מה עם הבנות? אולי אמא תביא בת לעולם? באותו רגע מה אמרה ממר? בוא'נה, אתם יודעים? היא צודקת. ויקח איש מבית לוי וכולי. הלך ולקח את יוכבד בהמה, חזרה החזיר גרושתו. ומה קרה מיד? יוצא משה רבנו. איש של אמת זוכה גם שתבוא ממנו התורת אמת. ועליו נקראת התורה. ועליו אמר קורח, משה אמת ותורתו אמת. לא תורת השם, תורת משה. למה? בזכות אבא שלו, שקיבל מה? את האמת. מילדה קטנה. לא עשה חשבון. תלכי לגן, נשמה, שימי עליך את החצאית של בנות יעקב, ותלכי לגן. לא. קיבל את האמת, אומר הרמב״ם, קבל את האמת ממי שאמרה. יש אנשים שהם ככה חוזרים בתשובה, עושים לך כל מיני חומות של הבן איש חי, ככה, והם לא יודעים שהם טועים הרבה בדרך. הוא ראה איזה כמה שיעורי תורה ביוטיוב, הוא בלב שלו אומר, גם אני רוצה להיות רב כזה ביוטיוב, כזה גם אני רוצה להיות. אז מה הוא עושה? הוא גוזר גזר דין מוות, חד ושלום, על כל המשפחה שלו. אסור את זה, וזה לא, וזה כן, ואסור, ואבא למה אתה לא מניח תפילין, ואבא אל תרשום בשבת, ואבא אדם... מה עשית? מה עשית? אומר הזוהר הקדוש, תו לכם, מבהיל מה שאני יכול להגיד לכם עכשיו. רחל אמנו כותבת עליה התורה שהיא גנבה את הטרפים מאבא שלה, את העבודה זרה. בשפה שלנו היום, שברה לו את הטלוויזיה בבית. וברכה. אומר הזוהר הקדוש, אומר האשכול יוסף, בשם הזוהר, רבי יוסף חי סימן טוב, שרחל בגלל זה נפטרה מן העולם. בגלל שרחל אמנו נפלה בכיבוד הורים, אבל אבא שלה עובד עבודה זרה. מחשף, גדול, מסוכן, גנבה לו את הפסל. אומר הזוהר הקדוש, רחל אמנו נפטרה בגלל זה. אומר, למה יש כל יוסף? שהיה לה ליטול עצה מיעקב אבינו, שזה הרב שלה, וזה מה שקורה שאין לך רב.
שאם היא הייתה נוטלת עצה מיעקב אבינו, היא לא הייתה נפטרת מן העולם. כי מה יעקב היה אומר לה? תשאירי אותו עם זה, עם הכדורגל שלו, תשאירי אותו עם זה, בואי! תשאירי אותו עם העבודה זרה שלו. אומר אשכול יוסף, אם היא הייתה נוטלת עצה מהרב שלה, זה לא היה קורה. אבל זה קורה, שאין לך רב. הרבה הרבה אנשים חוזרים בתשובה, מתחזקים, אש, אש, אש. אני בעד. אני בעד. מקסימום טעויות הוא עושה. מקסימום טעויות. שמה? שאין לו רב. מקסימום. אין לו עם מי להתייעץ. אין לו מידת ענווה. הוא לא יודע לקבל מאף אחד. כל הזמן יורה. כל הזמן אומר את מה שהוא רוצה. הוא אומר לה, אמא, כתבתי לי את זה פה לעצמי. אומר לה, אמא, האמא שואלת את הילדים שלו ביום שבת, איך היה בגן? אומר לה, אמא, זה דברי חול. אמא, אמא של רשבי לא הייתה מדברת דברי חול ביום שבת, גם רשבי היה מהיר לה על זה. למה אתה רשבי? יא טיפש כמותך. לא, אמא, אבל מה אתה? תשתוק! תגיד לה שאמא מכינה לך את השבת בכלל. תגיד לה שהיא שמה לך פלטה ומחם. תגיד אלף פעם תודה על זה. אני מכיר הורים שמיררו לילדים שלהם את החיים. ואתה מהיר לה? מי שם אותך להעיר בכלל? לפני חודשיים היית במקום שלה. זה מה שקורה רבותיי, שאין לך רב. מקסימום טעויות. עם האישה, עם החברים לעבודה, עם החברים בכלל, עם כולם. אתה נהיה אבוד לגמרי. למה? אין לך מישהו שידריך אותך. יגיד לך מה כן, מה לא, איפה להתחזק, איפה לא. אומרת התורה, הנה, אם הייתה נוטלת עצה מיעקב, כל זה היה נגמר. ויש שם אנשים מבזים את ההורים שלהם בלב. אבא שלי רשע חס ושלום, חלל שבת. מי יודע, מי יודע אם לא בזכות החסדים של אבא שלך. ושל אמא שלך שהם עשו כל החיים, הקדוש ברוך הוא ריחם עליך והחזיר אותך בתשובה. מי יודע מה אתה חושב שאתה? סתם ראית את הדרשה הזאת וסתם ככה התחזקת זכות אבות שלהם? איפה אתה יודע? אומר האשכול יוסף, ומה גרם לתרח לעשות תשובה? תרח, אבא של אברהם אבינו, גם היה עובד עבודה זרה, גם היה עובד פסלים. רוח, עברה ותארם. אומר הרוח התארה של אברהם אבינו סובב על תרח ובני עירו, כי אחר כך הם חזרו בתשובה. אתם מבינים מה הוא אומר פה? אברהם אבינו חזר בתשובה ולא עיר לאבא שלו. התחזק, התחזק בעבודת השם, התחזק, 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 נהיה קדוש, טהור, התחזק, התחזק, התחזק. ואז הרוח תארה שלו החזירה את אבא שלו בתשובה. כמו שנאמר, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. ואם תרח לא היה עושה תשובה, לא היה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם שיבוא אל אבותיו בשלום. כי תרח עשה תשובה. למה? הוא ראה את אברהם אבינו מתקדש, ממילא הרוח של אברהם אבינו של הקדושה השפיעה עליו. והשפיעה עליו הרבה. בלי להעיר, בלי לשפוט, בלי לפלק במשפחה. חזרת בתשובה, אשריך, מקסים, קח לך רב שידריך אותך בדיוק מה לעשות, בדיוק מה להגיד, בדיוק מה לא להגיד, ואז ממילא תגיד לעצמך, ממני יראו, ממני יראו, וכן יעשו. אם יראו אותי עושה את הדברים, יעשו, כן, אני אתפלל עליהם. אבל לא לפלג, לא ריבים, לא חושך בבית. כל יש איזה מישהי אמרה לי, כל שבת אחי היה עושה לנו חושך. חושך! היה בא, טיפה, פעם, מתחיל לראות, תתת, איפה הלכת? רב, תבחר לך ותעשה לעצמך רב. ואני רוצה לבוא ולספר לכם איזה משהו שלא הרבה אנשים ככה יודעים אותו. הרבה אנשים לא מכירים את הדברים האלה מקרוב. אבל אני רוצה לבוא ולספר לכם איזה משהו שאני חושב שזה יאיר להרבה אנשים איזו נקודה בעבודת השם שלהם.
אתם יודעים שאני נוסע עם הרב שלי, הרב רונן שאולוב, לכל מיני מקומות בארץ, ובכלל בשנתיים האחרונות יצא לי להיות קרוב הרבה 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 יותר מכל השנים שהיה, מכל השנים שאנחנו יחד, מתוך הכמעט 9 שנים האלה. ושאנחנו מתקרבים לכל מיני מקומות ואנחנו נוסעים באוטו, אז הוא אומר לי, אני אומר לו יותר נכון, אומר לו, הרב, אולי אני אתחלף איתך שלא יראו שהרב נוהג לתלמיד. אומר לי, לא. ככה זה צריך להיות. מה אתה חושב שחד ושלום שיחשבו שיש בי שררה, שאני נוהג שררה? מה פתאום? לא שאני חושב שמישהו יש לו נהג הוא בשררה חד ושלום, מה פתאום? אלא אני נוהג בדרך הזאתי שהרב צריך לנהוג והתלמיד יושב על ידו. ולא רואה איזה משהו אחר שצריך לקרות. יודעים שהוא עושה לנו לפעמים כל מיני ערבים אצלו בבית, בלי שום קשר לכל מיני אירועים מיוחדים למיניהם. סתם, גם על הדרך, כל שכן אם זה אירוע מיוחד. אתם יודעים מי עומד על המנגל ומנפלף לנו ולא רוצה שאף אחד יחליף אותו ויגע. הוא. ולא אף אחד אחר. כשאני שואל אותו, אבל הרב, למה? בוא תשב, תנוח, אתם עובדים כל השבוע, אתם עובדים קשה. אומר לי, ואני יותר טוב מאברהם אבינו? שאברהם אבינו היה מגיש ורץ ועוזר ועושה הכל, אני יותר טוב ממנו. וחוץ מזה, שיש בזה מידת הגאווה שאתה יושב וכולם ככה הגישים לך, בבית שלך. ההפך, אתה צריך אתה להגיש, להביא. אני יכול לספור לכם על... בכל השנים האלה שאנחנו איתו, על יד וחצי, כמה פעמים ישבנו איתו החברים, התלמידים שלו, ואנחנו שילמנו. הוא לא מסכים שאף אחד ישלם. על כלום, על שום ארוחה. רק הוא משלם. ואוי, ואוי לו למי שיוציא כסף מהכיס. יכול לספור לכם, אני אומר לכם, על יד וחצי, כמה פעמים אני שילמתי. וגם אחרי זה הוא ביקש, בוא, אני רוצה להחזיר, לא, לא. תבינו, אומר לי, אני לא מוכן חס ושלום לנצל אף אחד, שאף אחד לא יחשוב על זה לעולם. יודע שיש הרבה רבנים שמנצלים את התלמידים שלהם, אני לא יהיה אחד מהם אף פעם, אבל הרב, זה לא ניצול. אני לא רוצה שאפילו שזה ייראה כמו ניצול. כל מי שפה איתי מקבל שכר על כל הפעולות שהוא עושה. שזה לא ייראה רגע לניצול, כי הגמרא אומרת, אוי לו למי שמנצל יהודים, אוי לו למי שמנצל את העם הזה. שינצלו את ילדיו ככה. אני עומד איתו לפעמים, סופי שיעורים, שיעור היה שעה, הוא עומד עוד שעה וחצי עם האנשים, מחוץ לשיעור. לפעמים אנחנו נשארים, הגבאי כבר סוגר את הבית כנסת, אבל הוא שומע את הבכי של עם ישראל, בוכה איתם ביחד, מחבק אותם, אוהב אותם, את כולם, עד האחרון, לא מפספס אף אחד. אם הוא צריך ללכת, הוא מדבר איתם אחרי זה לטלפון, שיש לו זמן, שהוא יכול. אנשים לא יודעים את זה. מסירות נפש ענקית. הוא אמר לי כמה פעמים, אברהם, רב שאין לו אהבת ישראל, ספק, ספק אם הוא יכול להיות אי פעם משהו. אהבת ישראל נמדד בזה שאתה שומע את הבכי ואת הנעקה של עם ישראל. כל שיעור זה ככה. אמר לי, קודם כל, אני אבא. ואני יכול להעיד לכם מי זה הרב הזה, הרב רונן, מה זה אבא, איזה אבא הוא. אמר לי, אחרי זה אני גם בן להורים, אני יכול להעיד לכם מה זה הכיבוד הורים שלו. אמרתי זה גם בכמה שיעורים. אני אח גם. אני יכול, מבלי לפרט פה יותר מדי, להגיד לכם שהוא, שאין מילים על זה אפילו. בעל, שלא נדבר בכלל. אומר לי, אני קודם כל חבר שלכם. קודם כל אני חבר של התלמידים. קודם כל אני, אחרי זה הוא, אני לא יכול להגיד את זה, אבל הוא אומר את זה. אחרי זה אולי אני הרב שלהם גם. אבל קודם כל, תמיד תזכור את זה. צריך להיות בן אדם. לפני הכובע והזקן והמקבט. אתה יודע שבשבילי זה כמו בגדי עבודה. אני חוזר מיד אחרי זה לטרנינג שלי. להיות בן אדם. לא הרבה אנשים יודעים את זה. אתם יודעים איך הכרתי אותו? באיזושהי דרך.
לא אני הכרתי אותו. אשתי הכירה לי אותו. היינו עוד קצת מתקרבים לתורה ולמצוות. היא הלכה יום אחד לאיזה שיעור תורה, עם שני חברות שלה, עם יעל ותמר זה היה. היא חזרה מהשיעור תורה, אומר לי, תקשיב, אתה לא מאמין מה היה שם. זה היה בפופל 20, בראשון לציון, אומרת לי, אני מספרת לך משהו עכשיו, אתה לא תאמין. אני הייתי כבר, נגיד, 3-4 חודשים בתשובה. היא אומרת לי, תקשיב, אתה לא מאמין מה קרה בסוף השיעור. אמרתי לה, מה קרה? מה את ככה? אומרת לי, מה שאני אספר לך עכשיו, אתה תשאל אותי כמה פעמים אם זה באמת קרה. אמרתי לה, מה קרה? אומרת לי, בסוף השיעור הרב שם נתן דרשה חזקה על צניעות. מישהי בא אליי בסוף השיעור, אמרה לו, הרב, תקשיב, אני קיבלתי את הדברים שאתה אומר. אני מסכימה איתם. אני רוצה להיות צנועה. אבל אין לי כסף לקנות בגדים. אומרת לי, אתה לא תאמין מה קרה. הרב מוציא כסף מהכיס, סופר לה שטרות, היא אומרת לי, נראה לי יש שם איזה 800, 900, 1,000 שקל, ונתן לה. אמר לה, קחי, תקני בזה בגדים צנועים, ואם יחסר לך, תבואי עוד פעם. היום אני יודע שזה מכסף שאין לו. היום אני יודע מזה שהוא מוכן למסור נפש על אנשים מאיפה שאין לו. העיקר שאנשים יעבדו עבודת השם אמיתית. בלי הוראות קבע, בלי התרמות, בלי תרומות. לפני כמה ימים היינו בשיעור ביחד. את הספר שלו הוא לא מוכר. אבל ספר של רב אחר, הרב אברהם ישראל, הוא מכר אותו בשיעור. הרב רונן מוכר ספר של מישהו אחר, ואת הספר שלו הוא לא מוכר. יש. אמרתי לעצמי, מה זה? לכולם הוא מפרגן, אבל אף פעם לא מפרגנים לו. את של כולם הוא מוכר, אבל את שלו הוא לא מוכר. אמרתי לו, הרב, יש רב ותלמיד בגמרא, קוראים לו רבי עקיבא ורבי טרפון. רבי טרפון אמר לרבי עקיבא, עקיבא, מי שעוזב אותך, פורש ממך, פורש מן החיים. אני אומר לך, הרב, מי שעוזב אותך, מי שפורש ממך, פורש מן החיים. זה השיעור שלנו היום, רבותיי. מה זה רב? מעשה רב? איך מתקרבים לרב? מי ראוי, לפי התורה שלנו, להיקרא רב? מה המדדים ומה עושים כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא? בלי טעויות, בלי רמיסות, בלי דברים בדרך שיכולים להכשיל. שיש לך בן אדם לסמוך עליו, להיות איתו, תמיד, ואתה מאמין בו ובדרך שלו ובצדקות שלו, תלך אחריו. אם הוא מוביל אותך לעבודת השם נכונה. חדרה, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. זה לא מובן מאליו. זה שהתיישבתם פה ככה, אני רוצה להודות לכם מקרב לב. שכל דברי התורה האלה יהיה לילו נשמת מדגילי סמו בת תקונש. רוח השם תניחנה בגן עדן. היא וחוב מצרה לשכובות ומה, נגלח להם מסליחות וכן יהיה עצמם לומר אמן. מי שרוצה להזמין השיעורי תורה כמו שהזמינה פה הקהילה היקרה, המשפחה היקרה, אפשר לעשות את זה בטלפון 052-977-1033. אני חוזר עוד פעם, 052-977-1033. שיהיה לנו בעזרת השם גאולה במהרה בימינו. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל מי שנשאר כאן ושותף לזיכוי הרבים. ואני רוצה להודות למי שבא ותרם את הצילום היום ואת העריכה, שבאמת שזה יהיה בזכותו ולזכותו, שזה יהיה היום בעזרת השם או היום או מחר כבר בכל הרשתות שלנו החברתיות. ויצאו מזה, אני מאמין, גם כמה תקצירים, וזה הכל נזקף לזכותו, השתבח שמו לעד. כן ירבו, בעזרת השם, שיעורים ותורה בישראל. תודה רבה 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 לכם באופן אישי, שקדוש ברוך הוא ימלא כל משאול לבכם לטובה, ויזכה אותנו בעזרת השם לבריאות איתנה, לרפואה שלמה לכל מי שצריך, ונזכה לביאת הגואל, במהרה בימינו,
אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, תגדיל תורה ויאדיר קדיש.